שלום לכם, ברוכים הבאים ל-cookie.co.il. היום אנחנו הולכים לבשל ארוחה שכולה מורכבת מפירות ים. למנה ראשונה אנחנו נכין מרק עם פירות ים בחלב קוקוס. ולמנה העיקרית אנחנו נכין שרימפס מוקפץ ורוטב חמאה, שום ושמיר. אז יאללה, בואו נתחיל. כאן פירות ים, חבילה שאנחנו קנינו בסופר. הנה אני מראה לכם, זה בעצם מיקס של פירות ים, של תערובת, יש כאן קלמרי, יש מולים ויש פה שרימפס. אנחנו בעצם לא צריכים לבשל את זה לפני זה, אנחנו שפכנו על זה מים קרים, נתנו את זה ל10 דקות ועכשיו אנחנו מכניסים את זה לתוך מרק. זאת אומרת, זה לא מצריך איזשהו בישול מוקדם. מיכל של חלב קוקוס, ככה זה נראה, בעצם אתם יכולים לקנות את זה היום בכל סופר, באגף של מזרח הרחוב. אני מוסיפה את זה למים שלנו. ושוב פעם, מביאים את זה לרתיחה. נרבב את זה. אני שמה את זה על אש נמוכה. ומכסה. אחרי שהוספנו חלב קוקוס למים רותחים, אנחנו מביאים את זה לרתיחה, ועכשיו אנחנו הולכים להכין דבר הבא. מה שיש לנו כאן, אני לוקחת בלנדר, ובבלנדר אני שמה משהו כמו 5 גבעולים של כוסברה, הולך לנו לתוך הבלנדר, מוסיפה לכאן 2 שיני שום, מוסיפה משהו כמו כף של ג'ינג'ר ו2 כפות של בוטנים כלואים. בנוסף, מבחינת טיבול אני שמה קצת צ'ילי חריף ומוסיפה שמן סומסום. שמן סומסום, אנחנו לא משתמשים בזה כשמן, אנחנו משתמשים בזה כתבליל, ממש משהו כמו כף. וסוגרים את זה ומעבירים לבלנדר. עכשיו אנחנו טוחנים את זה בבלנדר. התערובת שלנו מוכנה. אתם לא יודעים איזה ריח ואיזה ארומה יש פה במטבח. הכל ביחד, זה מוסיף ריח משגע. זה מה שיצא לנו. מוסיפים את זה למרק. מערבבים. אנחנו מוסיפים פירות ים. עכשיו מבחינת טיבול, כף של סוכר ואבקת קארי, משהו כמו חצי כפית. אנחנו מוסיפים מלח ומיץ מחצי לימון. מערבבים את זה שוב פעם ומכניסים למשהו כמו ממש עוד דקה. המרק שלנו אפשר להגיד מוכן. עכשיו אנחנו עוברים למנה העיקרית שלנו, שזה שרימפס ברוטב חמאה, שום ושמיר. לצורך כך יש לנו כאן שרימפס שאנחנו קנינו בסופר, ככה זה נראה. אנחנו שפכנו על זה מים קרים, משהו כמו 10 דקות, שירד כל הקרח, ועכשיו אנחנו הולכים להוסיף את זה למחבת. אבל לפני זה, למחבת, אנחנו מוסיפים 70 גרם חמאה. אנחנו מחכים שנייה שזה ימס. אחרי שהחמאה שלנו כמעט נמסה, אנחנו מוסיפים לפה שרימפס, חבילה שלנו, ואנחנו נקפיץ את זה כמה דקות. קצת נמיץ כזה הבא. ניתן לזה בישול קצר. אנחנו ממליחים את השרימפס שלנו במלח גס. לאחר מכן אנחנו מוסיפים 4 שיני שום וחופן של שמיר קצוץ.
אני מזכירה לכם, יש לנו כאן להבה מאוד גבוהה, וניתן לזה ערבוב נוסף, משהו כמו 2 דקות. אנחנו כבר יכולים להוריד את השרימפ שלנו מהאש. חשוב מאוד לא לטגן את זה יותר מדי, כי אז זה הופך להיות ממש קשה ולא טעים. ועכשיו אנחנו יכולים לעבור להגשת המנות שלנו. דבר ראשון אנחנו נעבור להגשה של המרק שלנו. יש לנו כאן מרק מוכן. אנחנו לוקחים צלחת, ופה אני מוסיפה 4 עגבניות שרי, חצויות, קצת בצל ירוק, ועכשיו אנחנו נשים את המרק שלנו, שהוא עדיין רותח. לקישוט אנחנו נשים כמה עלי כוסברה, זה המרק, והמנה העיקרית שלנו, יש לי כאן לחם כפרי שאני חיממת אותו בתנור. אני רוצה חתיכה עבה וגסה, כי אין כמו לחם ושרימפס שהולכים ביחד. ולפה אני מוסיפה את השרימפס שלנו עם חמאה ושום, שיש לזה ריח משגע. בבקשה, המנה העיקרית שלנו מוכנה. אנחנו כאן בישלנו מנות של פירות ים, יש לנו כאן מרק פירות ים בחלב קוקוס ושרימפס מוקפץ עם לחם כפרי. תודה שהייתם איתנו. אני מזכירה לכם שכל המתכונים שלנו אתם יכולים למצוא באתר cookie.co.il. ותיאבון, ביי ביי.